והפעם במאמא קרטון, מייזו M6S. מכשיר חדש, נאה וחתיך של מייזו. בואו נראה מה יש להם להציע. זה מכשיר, תשמעו, מייזו מצלחה לא רעה בכלל בישראל. עבודה ישירה של בג על מה שהם עשו, הרי הם היבואן. ואגב, תודה להם ששלחו לנו את המכשיר הזה. מה שהם הצליחו להחדיר את המוצר הזה לשוק כל כך יפה. טוב, האמת שאם מישהו כבר יכול להכניס מוצר לשוק, זה רשת שיש לה המון חנויות בארץ, והרבה מאוד כוח קמעונאי. זה המכשיר, 5.7 אינץ' 18.9. זה כבר נחמד, אני מאוד אוהב שמכשירי הביניים הזולים יותר, עכשיו נראים כמו מכשירי פרימיום קצת יותר טובים. כמובן, המסך פה הוא 1440x720, אז כאילו, בכל זאת. אקסינוס 7872 זה מעבד די בינוני, וגם רואים על המכשיר עוד יחסית עבה, עם 3 ג'יגה רם, ומגיע עם 32 או 64 אחסון, ובואו נהנה מה... נייס. גם מקדימה, נפרד לשלום, שימו לב. איזה צליל, איזה צליל. קודם כל, תצוגה נאה מאוד בצורה שלה לפחות, נראה כמו מכשיר יקר. מיד שזה יעלה נראה את הרזולוציה. בינתיים בוא נראה מה עוד יש בתוך הקרטון. כי על הנייר הרזולוציה הזאת היא לא גבוהה בכלל. אבל לפעמים הצפיפות של הפיקסל בכלל מספיק טובה בשביל שזה יעבוד טוב. מטען 0.7, שני אמפר, אוקיי. שני אמפר סטנדרטי, התנה מהירה רגילה, שום דבר מיוחד. מייזו כבר לא מביאים אוזניות כמו פעם. וקבל מיקרו USB. לא סיימנו עם מיקרו USB. חשבתי שזה כבר מאחורינו, ושגם מכשירי הביניים הזולים והפשוטים יגיעו בלי זה. אוקיי. טוב, התצוגה, אתם לא תראו דרך המצלמה, אבל רואים שהיא ברזולוציה נמוכה יותר מהשאר, אבל בסדר גמור. עכשיו, אנחנו נבדוק את המכשיר הזה, נהנה איתו, ונחזור לכם, נראה לי מגיע לו סקירת וידאו, נראה כמה טוב הוא יהיה. אם הציון שלו יהיה מעל 7.5, נעשה לו סקירת וידאו. מתחת לזה חבל הזמן של כולנו. אז המכשיר הזה עכשיו זמין בבאג, וכמובן דרך וויזבאי וזאפ, ולעוד סקירות חדשות והשוואות מארץ העולם, סנו סאבסקרייב, כאן למטה.